הקמתי ברשותכם את אביתר ואמרתי שאני מספר הסיפור ומורה הדרך הוא משה רוסנק. ערב טוב. כשהייתי צעיר יותר הייתה להקה בישראל, קראו לה להקת כברת, זוכרים? היה להם שיר שהתחיל במילים האלו. זה סיפור מאוד עצוב על נושא כזה כאוב. גוליית קראו לשיר, זה היה ההתחלה. הפסוק הזה משקף את מה שאני מבקש לספר לכם ב-40 דקות שעומדים לרשותי. סיפור עצוב, אבל ספוילר, אני כבר אומר לכם מראש, בסוף נחמה. בסדר? אז אל תהיו עצובים מדי. הרוב היהודי, נשוא השיחות שלנו היום, שאני מספר עליו, אפשר לספר עליו על לאורך הרבה מאוד שנים, התקופה שאני מתמקד בה היא תקופה מאוד מוגדרת על גרף הזמן. בדיוק מתחילה בכ"ט בנובמבר ונגמרת בי"ט באייר תש"ח. רובע היהודי. הרובע היהודי, שטח שנובע על חצי קילומטר מרובע, חלק אחד מתוך העיר העתיקה של ירושלים, של תוך החומות. בשנת 1947 חיים ברובע כ-2,500 נפש, ילדים, זקנים, גברים ונשים, ספרדים ואשכנזים, בתי כנסת וחנויות, ישיבות ובתי מסחר, בתי ספר ובתי קפה, חיים שלמים. בנובמבר 1947, במשך 6 חודשים, הרוב היהודי נצור, ועליו נכנים קומץ לוחמים צעירים במטרה לשמור על הרוב, לשמור על הבית. בעצם אני מספר לכם כאן בהתחלה שני סיפורים שבניגוד לחוקי הגיאומטריה הם מקבילים אבל הם מיד ייפגשו. הסיפור של הרובע היהודי הוא סיפור שאנחנו לא באנו לספר כאן את ההיסטוריה שלפני 170 שנה היו בין החומות משהו כמו 30 איש ואז יצא עם ישראל יצא מן החומות, מה שנקרא, אנחנו מדברים על כ"ט בנובמבר. כמה יהודים יש בכ"ט בנובמבר בין החומות? אנחנו מדברים משהו בסביבות 3,000 נפש. וה-3,000 נפש האלה בכ"ט בנובמבר נכנסים למצב של מצוקה, מצוקה מאוד קשה, מצוקה שמשודרת למעלה להנהגה של טרום המדינה. הנהגה של טרום המדינה, אנחנו בעיקר מדברים על ארגון ההגנה. וארגון ההגנה מחליט להגן על תושבי הרובע שנותרו. זה סיפור אחד, ברשותכם אני עובר לסיפור השני. משפחת רוסנק, משפחה דתית, ציונית, גרה בקושיצה שבסלובקיה, והמשפחה ציונית, הסבא של משה שלנו אפילו היה ציר בקונגרס הציוני, והם מחליטים לעלות לארץ ישראל. עולה האימא עם חלק מהילדים, לאחר מכן מצטרף האבא, האימא עולה עם משה שהוא ילד בן 10 שנים, מתיישבת בגאולה, עוסקת במסחר זעיר, כובעים, מה שאחרי זה יכירו בתור כובעי רוסנק, ומשה שלנו גדל בגאולה, מתחנך כמו כל ילד ירושלמי במחצית הראשונה של המאה ה-20. 1947, כ"ט בנובמבר, משה שלנו בן 23. ב-23, עכשיו אני צריך לבקש את עזרתכם, אם אפשר. כל אחד מכם ינסה לחשוב מה יש לו בן 23, בן, נכד, לי יש בן שלא מזמן היה בן 23, חייל בצבא, ואפילו הלך לבה"ד 1 לעשות קורס קצינים, שהוא סיים את קורס קצינים, הוא עדיין היה צעיר, בן 23 אבל צעיר. משה שלנו, בחור בן 23, מה עושה בחור בן 23 ב-1947? מצטרף לאחת המחתרות, עכשיו יש לו מבחר, תבחר, הגנה, אצ"ל, לח"י. משה שלנו מצטרף לברית חשמונאים. ברית חשמונאים, אותה מחתרת אמונית, דתית,
שמובלת או בראשה עומד הרב משה צבי סגל, אנחנו מכירים אותו מתקיעות השופר ליד הכותל, עושה שניים שלושה דברים, וכאן קורה הדבר המדהים הראשון. ברשותכם אני אשתמש במילה מדהים עוד כמה וכמה פעמים. משה שלנו מברית חשמונאים מוצא את עצמו בקורס ממ"מים של ההגנה, קורס ממ"מים של ההגנה, קורס יוקרתי מקביל לבה"ד 1 של היום. ואתם יודעים, אני נכנס בגוגל לראות את מסיימי קורס ממ"מים של ההגנה, ואני מוצא בקורס נון משהו את משה רוסנק, ביחד לידו יש את רחבעם זאבי ויקותיאל אדם, שם יקום דומם אברהם אדן, דרן. יש שם עוד כמה פיגורות רציניות, והוא אכן מסיים קורס ממ"מים של ההגנה. כ"ט בנובמבר תופסת את משה שלנו, שהוא ממש סיים את הקורס ויש לו בדיוק איזו חופשה ביתית משפחתית, אבל הוא שומע בכ"ט בנובמבר שבירושלים יש בלגן, והוא ירושלמי. ומה הוא אומר? אני קצין, אני צעיר אמנם, אבל אני רוצה להשתתף ולתרום את חלקי. ולמרות שהוא בחופשה, הוא אץ רץ לו למפקדת גדוד מוריה, למגד זלמן מרט, נכנס למשרד שלו, מצדיע, ואומר לו, המפקד, שלח אותי לקרב. בואו נראה כמה מילים רקע על כ"ט בנובמבר, ולאחר מכן ניתן גם למשה קצת לספר. בעצרת האומות המאוחדות מכריזים על חלוקת ארץ ישראל ובתוכה גם להקמת מדינה לעם היהודי. בעקבות ההכרזה פורצים מעגלי שמחה בעולם היהודי כולו, וקרבות בחוצותי הארץ. ברוב היהודים מתכוננים קרבות בין היהודים לערבים, ובתווך נמצאים חיילי הצבא. הצבא הבריטי. בתווך נמצאים חיילי הצבא הבריטי, שלטון המנדט עדיין שם. אמנם בכ"ט בנובמבר נקבע שהמנדט הבריטי מסיים, יש לו כבר פג תוקף ב-15 למאי, אבל אף אחד עדיין לא יודע מתי הוא יוצא, ולעניין הזה נידרש בהמשך. משה שלנו מגיע למפקדה של זלמן מרט, מצדיע לו, אומר לו, המפקד, אני רוצה תפקיד. אומר לו זלמן מרט, אנחנו מכירים אותך, בסדר שאתה בבית, אין שום בעיה, גש לביתך, נצטרך נקרא לך. משה מאוד מוכזב, אומר המפקד, אולי בכל זאת איזשהו תפקיד, אומר לו תודה רבה. מספר לי משה שאיכשהו בא לצאת ושם את היד שלו על הידית לצאת, עוצר אותו זלמן מרט. משה. אחרי כמה ימים של המלחמה הרגשתי לא טוב, כולם פעילים, ואני לא ניגשתי למפקד שלי, אמרתי, מוכן להתנדב? אומר לי, אין צורך. מנהיה בדרך, אומר לי משה, אם כבר הגעת, אתה מוכן ללכת בשבוע להירגע, לרובע? אמרתי, כן, לאחר תשלח אותו, אומר, בסדר, רד בשבוע יצא את חמשם, עזור לו לתרגיע, אמרתי, בסדר, שבוע. היום יום ראשון, על יום שישי, הכי מוחד, יום ראשון הבא, אתה מחליף אותי. בסדר, אין בעיה. שמתם לב לכמה דברים מעניינים? קודם כל, יורדת פלוגה לרובע. מפה, מהעיר, לרובע יורדת פלוגה. פלוגה של ההגנה שתפקידה להגן על התושבים, אגב תושבים שלא רוצים את ההגנה, הם מאוד מתמרדים כנגד הכניסה של ההגנה ויש שם כל מיני הפגנות נגדם, הם אומרים הסתדרנו עם הערבים, בלעדיכם נסתדר גם הלאה איתם ועם הבריטים, אתם רק מחרחרי מלחמה ועושים כל מיני בעיות. איך מגיעים לרוב היהודי? כאן ממש לידינו יוצאים מהיכל שלמה ליד בניין המוסדות הלאומיים, פעמיים בשבוע מתארגנת שיירה, שיירה שתביא אספקה ואנשים לרובע ותוציא אנשים מרובע פעמיים בשבוע. למה צריך שיירה? אי אפשר לגשת לרובע, להיכנס משער יפו, שער ציון ולגשת? לא. בירושלים באותה תקופה כבר קורה המצב הידוע, מצור בתוך מצור. מה פשט? אנחנו כולנו מכירים את המצור על ירושלים, באבל וואט, שער הגיא, שיירות, משוריינים וכן הלאה. על העיר העתיקה גם יש מצור, אמנם זה מצור נושם, הערבים יושבים בשער יפו, מסננים, ואם הם עושים טובה לבריטים, הם נותנים לשיירות שהבריטים הם מלווים אותם להיכנס, אחרי שיעשו חיפוש. מה מותר להכניס לרובע? מותר אספקה, קמח, נפט, אפילו כסף מגיע במזוודות, רחל ינאית בן צבי מגיעה עם מזוודה ומחלקת לנזקקים. מה אסור שייכנס? לוחמים, נשק, חס וחלילה. משה שלנו מספר לי שהוא עולה כאן
בבניינים של המוסדות הלאומיים על אמבולנס, חלוק לבן, אולי סטטוסקופ על הצוואר, ויוצא בשיירה לרובע. אבל הוא יורד בסך הכל לרובע לשבוע, כי אחרי שבוע המפקד אמר לו לחזור בשיירה שתהיה בעוד שבוע. משה אומר, באתי לשבוע ונשארתי שנה וחצי. ושבוע לא בא אף אחד להחליף אותי, ואני עם המתכון שלי שמתנדב לא יכולתי להפקיר את המקום ולהשאיר אותו בלי מפקד. אז נשארתי, חיכיתי עוד כמה ימים, עוד שבוע, למה השבוע זה רק שנה וחצי? מה שמשה לא מספר לנו פה זה שהוא נתקל במצב מאוד מביך. יש שם פלוגה של ההגנה, וכשהוא מגיע יש עוד כמה קצינים וסגל, רסרים, סמלים וכן הלאה, והם לאט לאט מה שנקרא מתעדים, נעלמים לו, והוא אומר גם לא באים להחליף אותי וגם הסגל פה זה, הוא אומר הכותרת שלנו במקום שאין איש ישתדל להיות איש, הוא לא אמר את זה, אבל כך הוא התנהג, והוא לא חזר והוא לא עזב והוא לא נטש, הוא אמר אני נשאר עם ישראל פונט. אבל כאן קורה הדבר המדהים הבא, אחרי ארבעה שבועות בלבד מאז שמשה נכנס לרובע, יש כל הזמן פרעות מצד הערבים בהיקף כזה או אחר, התקפה מאוד רצינית על בית החולים ביקור חולים. אתם מכירים קצת את הרובע, יודעים שכל דבר ברובע בא בזוגות, בית חולים ביקור חולים, בית חולים משגב לדח, ישיבת המקובלים שערי שמיים, ישיבת המקובלים בית אל, החקורה הספרדית, החקורה האשכנזית, הכל מתחלק כאן לפי עדות. בית החולים ביקור חולים, קובי, זה לאשכנזים, נכון? משגב לדח יותר לספרדים. על ביקור חולים שנמצא בצד המערבי ליד הרובע הארמני, התקפה רצינית של הערבים. התקפה הזו אומר פצועים והרוגים לשני הצדדים. אץ רץ לו משה עם המפקד ישראל פונט, הקרב כבר נגמר. זה היה מהיר מאוד, אבל יש שם נפגעים, מגיע אמבולנס לחלץ את הפצועים, כי אז עוד אפשר היה לחלץ פצועים, לתת להם טיפול טוב יותר בעיר המערבית. חללים בוודאי שלא קוברים בתוך חומות העיר מפאת קדושתה של העיר, מעלים על האמבולנס והאמבולנס עומד לצאת לדרכו. ואז קורה הדבר המדהים הבא, משה רואה בעיניו את המ"פ ישראל פונט, עולה לקבינה של האמבולנס, עושה לו מה שהילדים שלי קוראים היי ביי, משאיר ענן כחלחל מאחוריו. משה אומר לי, אני לא מבין, הוא לא אמר לי, קח פיקוד, תעשה ככה, אני הולך, אני חוזר. הוא הלך, מסתבר שישראל פונט, אתם יודעים, כשאני שומע שהוא עזב, אני שומע שאחרים עזבו, אני באופן אישי נעתי, הלכתי ובדקתי את זה קצת, אז שומרים על בן אדם עלום, אתה קשה לך לבדוק, בדקתי מה ישראל פונט עשה. אומרים כן, הוא היה מ"פ בגדוד מוריה, והוא היה ברובע, והיה לו רע מאוד ברובע. עשו לו את המוות, תושבים והמצב וזה, והוא שידר מיד שהוא הגיע שהוא לא רוצה להישאר. שלא בא מחליף, הוא עלה על האמולנס ונסע, עכשיו הוא חזר, לא שהוא חז ושלום, רק מוריי ורבותיי, ההגנה היא ארגון מתנדבים, מותר לך גם ללכת הביתה. הוא חזר למפקדה במרכז העיר, קיבל תפקיד בצפון העיר בנווה יעקב, נלחם וכן הלאה, יש רחוב שם על שמו, אז אני מניח שהוא עשה עבודה בסדר. אבל משה שלנו נשאר לבד, אתם זוכרים בן כמה? בן 23. הוא אומר, אני לא מבין בעניין הזה. אז נכון, שלחו את הלפרין, אברהם הלפרין, שינסה להחליף אותו, סיפור של הסגרה, אני לא רוצה לדבר על זה, הוא נשאר הרבה, והחודשים נוקפים. התושבים, שאני אומר, משה בן הפטיש והסדן, מה אתם תגידו? בין היהודים והערבים, ויש גם בריטים, ויש גם מפקדה שלא עונה לו. ואפשר לספר על זה הרבה מאוד סיפורים, אבל אנחנו רצים מאוד עם הזמן. אני רוצה להגיע לאותו יום של פג תוקף של שלטון המנדט הבריטי. כשמשה אומר שצריכים לקחת את כל העמדות שהצבא הבריטי לקח
בעצם הוא מצמצם את, את הרעיון ואת החשיבה שהיא די מפתיעה אותנו בהתייחס לזה שהוא סך הכל בין 23 חסר ניסיון. הוא יודע שבירושלים יש מבצע קלשון, במקומות אחרים דברים אחרים, הוא יודע שהוא צריך להיערך ליציאת הבריטים. עכשיו הבריטים שעוזבים לא היו חסידי אומות העולם כאלה גדולים. אנחנו מכירים סיפורים קשים מאוד על מה שהבריטים עשו כשהם היו שם. הם היו ממררים את חיי התושבים. הם היו מסתובבים בתוך הרובע ומציקים לתושבים ומחרימים מהם כל דבר שנראה כאילו צבאי. אתה הולך עם איזה מעיל ארוך, אומרים זה בגד צבאי, עולים לבית, רואים רדיו, אומרים משדר. עד לאותו ערב פורים שקדם ליציאתם, שבו משה עושה איתם ממש קרב. קרב, משה את הקטן שכזה בנזנה עושה קרב נגד האימפריה הבריטית. למה? כי החיילים הבריטים עלו על הסליק שלנו בכיכר בתי מחסה ועל אימון שנעשה לידו על המרגמה. המרגמה, הנשק הכי חשוב וכן הלאה, משה נותן פקודה, לא מבטרים, נלחמים, שוב קרב, הרוגים פצועים לשני הצדדים. משה מגיע למקום, רודף אחרי המייג'ור הבריטי שהחייל שלו כבר נהרג, שני חיילים שלו נהרגו, והמג'ור הבריטי בורח בתוך סמטאות העיר העתיקה, עולה לאיזשהו בית, הורג את המלמד הזקן ואת ביתו הצעירה בדם קר. משה לוקח אותו בשבי, מקבל את המרגמה חזרה, מתנה איתו שהבריטים יישארו רק בעמדות שמסביב לרוב היהודי ולא ייכנסו יותר. עכשיו למה נזכרתי בזה? כי עכשיו משה מתכנן בדיוק על אותן עמדות את מבצע שפיפון. מבצע שפיפון, מבצע שאומר ברגע שנדע, ואנחנו לא יודעים מתי הבריטים עומדים לצאת מהרובע, ברגע שנדע, יש תוכנית מוכנה, מובנית, כל מגיני, כל אחד מן המגינים ידע בדיוק לאיזה עמדה הוא הולך ומשתלט. עכשיו משה לא כזה נפוליון גדול, אבל הוא עדיין יודע שיש עמדות אסטרטגיות יותר חשובות. מה פשוט אסטרטגיות יותר חשובות? למשל עמדת הר ציון, שער, הגיוני, הגיוני. יש עמדה יותר חשובה שנקראת עמדת הצלב. עמדת הצלב, אני מניח שחלק מהאנשים כאן מכירים אותה, אפשר לראות אותה כאן בתמונה, אנחנו רואים, זה מבט נניח מהחורבה לכיוון המרכז התמונה, זה הר ציון, רואים את כנסיית הדורמיציון, סימנתי באדום שם את האזור של שער ציון, בצד ימין רואים את המגדל של הכנסייה היוונית הקתולית. בתמונה מקרבת בצד שמאל אפשר לראות את הצריח שלה, שם ישבו החיילים הבריטים במשך כל תקופתם. העניין הוא שמהעמדה הזאת אפשר לצלוף על כל סמטה וסמטה, כל אחד שמסתובב ברובע. משה מבין שזה הדבר החשוב ביותר שחייבים לתפוס באותו מבצע שהוא מתכנן אותו, מבצע שפיפון. מתי זה יקרה? מבצע שפיפון מצליח, לעמדות כולה בידי הלוחמים, גם עמדת כלל, החשובה שבאותו רובע נקדש. 14 למאי. מכירים את הסוף שבוע ההיסטורי הזה? 13-14 למאי? 13 למאי, יום חמישי, יום לפני איזשהו אירוע די חשוב, הבריטים יוצאים, אף אחד לא ידע מראש, משה שומע את זה, אומר מבצע שפיפון פעל, וכל הלוחמים שלו, המגינים שלו, עולים לעמדות ומצליחים לתפוס. וזה דבר מאוד חשוב, עד שהוא נתקל בבלטה, מה שנקרא. מיד לאחר הכיבוש ממשלת ישראל הצעירה מודידה הוראה אחת משמעית, לסגת מעמדת הצלב בשביל הרגישות. זה שונה מן הדרך, מן הרובע, אני חייב לקחת. וזה אני לקחתי, למרות שזה בני קתולי, בניגוד להוראות, מפני רגע זה דין. הוא לקח את זה בניגוד להוראות, ואם הוזכר פה קודם על ידי עזרא דוד שאלתיאל, זכור לכולנו, הפקודה הישירה הראשונה שמשה מקבל, אני אפתח לכם סוגריים, שאלתי את משה באחד הסיורים שעשיתי עם חברים לפני שנים, אמרתי לו, משה, גם אני הייתי בצבא, כל אחד בצבא יש לו מפקד, ממי אתה קיבלת פקודות? זה היה ברובע שהסובבנו, הוא נעמד על יד הקיר, דופק על הקיר, הוא אומר מהקיר, לא, אף אחד לא אמר לי מה לעשות. קיבלתי כזאת רשימה של מה לא לעשות, מה לעשות לא קיבלתי. אבל דוד שלטיאל שומע שתפסו את עמדת הצלב, מוריד למשה פקודה ישירה, הורד את אנשיך מעמדת הצלב. משה אומר, אני לא מוריד. מה זאת אומרת? אם אני מוריד אנשים שלי מעמדת הצלב, הרוב הנופל, אין בכלל אפשרות אחרת.
דוד שאלתיאל אומר לו, אני לא מסתבך, לא עם הכנסיות ולא עם האום ולא עם, עם הוועדות השונות וכן הלאה, תוריד את האנשים, משה אומר לו לא, הוא אומר לו כן, משה מוריד. לפני 6-7 שנים, 8 שנים, ערכתי אחד הסיורים הראשונים שהתחלתי להדריך ברובע אחרי שחקרתי כמה שנים את העסק הזה, ואספתי איתי כמה חבורה של כמה אנשים מאוד חשובים, ביניהם לוחמים שלחמו שם, היה איתי גם החבר הטוב שלי אליידע בר שאול, ואמרתי, אני רוצה שהם ילכו איתי בסיור, לקחתי אותם איתי, ואני רוצה שאני הולך, והם עושים כן, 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 אמרתי, וואי, ברוך השם, אני לא ממציא שום דבר. הולך איתנו גם למשל אהרון לירון, מכירים אהרון לירון? ירושלים העתיקה במצור ובקרב, או הפרסום המפורסם שלו בערים בלילה משחק מחור, הוא הולך איתי, אנחנו מגיעים לעמדת הצלב, ושם הוא צועק עליי, כי אני מספר שמשה מוריד את הלוחמים שלו מעמדת הצלב, ותוך יום יומיים כבר עולים הערבים, ומציקים לנו, אומר, מה יום יומיים? תוך שעתיים נפלו לנו כבר החללים הראשונים מהצלפים הערבים. וזה הכל קורה, אתם זוכרים מתי? ביום חמישי, ב-13, מה יקרה מחר? יום שישי? אף אחד לא יודע, לא עשו בגוגל וכתוב להם שהכרזת המדינה תהיה, אני חושב שרוב האנשים לא ידעו, בן גוריון ידע, אולי קומץ שותפי סוד, אבל אני רוצה עוד לתאר את ה-state of mind, את המצב של התושבים ושל משה באותו יום חמישי. הבריטים עזבו, אף אחד לא יודע מה קורה, לא יודעים שתהיה הכרזת מדינה, יש פאניקה ברובע. התושבים פוחדים על חייהם, כי אם עד עכשיו הם סמכו או לא סמכו על חיילי ההגנה המועטים, ותכף נראה מי הם הלוחמים המהוללים האלה, הם סמכו הרבה על חיילי, על הבריטים שיצילו אותם, אבל אין בריטים, הם צעדו עם החצאיות הסקוטיות וחמת החללים, החלילים יצאו משער ציון ושלום לישראל. הם במצב מאוד מאוד קשה. הם גם נמצאים ברובע שהצטמצם, אנחנו תכף נראה, והם שומעים רדיו. ומה מספרים ברדיו ביום חמישי, 13 למאי? למחרת יגידו, המדינה קמה, מלכה נפלה, ביום חמישי, גוש עציון. מה קרה לאנשים שנכנעו בגוש עציון? הוציאו אותם לפיקניק, לנופש. נטבחו. מה התושבים חושבים? בואו ככה בינינו נחשוב, מה הם חשבו? זה עומד להיות גורלם. אנחנו היינו במצור, הם היו במצור, הערבים באו, הוציאו, נכנענו, טובחים אותנו, עכשיו אנחנו סופרים את השעות שלנו לאחור. יום שישי, יום חגיגה, יום העצמאות. ב-14 במאי 1948, ארץ ישראל ובעולם היהודי פורץ שמחה גדולה, ברובע פורצים קרבות. פורצים קרבות, זאת אומרת, המצב הקשה שהיה נהיה עוד יותר קשה. עכשיו אמרתי שאני אספר לכם כמה מילים על המגינים. מה זה המגינים? נניח שואלים אותי תמיד, תגיד לי כמה חיילים היה לו למשה? משה שלנו בן כמה? בן 23. נכון שרה, ישבנו ודיברנו על זה שמצב לא נורמלי ברובע. יושבת איתנו הגברת המכובדת, אני חייב להזכיר את שמה, הגברת שרה וייס, ביתו של צדיק יסוד עולם הרב אביגדור אורנשטיין ואשתו הרבנית, מהלוחמות של הרובע, יש לנו פה כבוד גדול שהיא בינינו. הייתה אז בת 14, נכון? היא הייתה הבוגרת שבין הצעירים, כי היו שם לוחמים צעירים יותר, בני 8 ו-10, ששימשו קשרים. בני 14-16 כבר היו מפקדי העמדות. גם אנשים בני 70 ו-80 היו שם ולוחמים. בואו נראה רגע את המראה שלהם ונשמע את חיים צלניקר, אחד הלוחמים של משה, הלך לעולמו, מספר על התפקיד של הילדים ברובע. שאלו אותך, אני לוחם פניאל אחר, הלכתי תמיד ילד למלות, התפקתי תס מה שלא היה לי למלות, והילד אמר בחוץ, הוא מלט את הפיני, לא יכולתי להמשיך למלות את הכדרים, רע בפנים, אני יוצא החוצה, ואני אומר את הילד הזה, הוא נהרג, כמה אני זוכר, כבר הרבה שנים, נתרגשתי לילד, נתרת לשיטה, ורחתי בביטחונים, אני לא אתרשכות הילד ויתר הילדים שנהרגו ברוב היהודי שביא לנו אוכל, אותך מושב,
או למלות את המחסניות שנוכל להמשיך בקרב. אני רק אספר עוד משהו לפני שנגיע לדוד שלתיאל. משה מספר לי שבאחד הקרבות, משה לא השתתף ברוב הקרבות, הוא ניהל את העסק כולו, הוא ישב במפקדה שלו ושלח את הלוחמים, אבל אחד הקרבות שהוא כן השתתף בהם היה על בית כנסת תפארת ישראל ברובע. ובקרב הזה משה מספר לי שהוא נכנס בראש לוחמה ויורים אש כי הסתערו הערבים וכן הלאה, יוצא מולו ילד בן, לא יודע, 8-10, הוא אומר לו, ילד מה אתה עושה פה, לך הביתה. וילד אומר לו, המפקד, אני מספר 2 של המקלען. לא בכדי חלל צהל הצעיר שבכל הזמנים, ניסים גיני, בן 10, אנחנו נדבר עליו בהמשך. מכירים דוד שלתיאל? דוד שלתיאל מפקד חטיבת עציוני, מפקד מחוז ירושלים, האיש של דוד בן גוריון. האיש שבעצם מוציא לפועל, מביא ומוציא ועוצר ועושה את כל התוכניות של דוד בן גוריון. לא עושה שום דבר, לא מזיז אצבע מפה לפה בלי שזה יהיה על דעת דוד בן גוריון. וכך אני רוצה שגם תשמעו את הדברים בהמשך ותראו שזה מצטלב. הוא מודיע למשה, כיוון שיש לנו מדינה ויש לנו צבא, שדר חשוב מאוד. אל תיפול רוחכם, הוא אומר, אנחנו באים להציל אתכם. אומר משה, יפה מאוד, מתי? הוא אומר, כבר ביום ראשון בלילה כל חטיבת עציוני עולה על העיר העתיקה. נפלא, אומר לו משה, ואיך אתם מתכוונים לעשות את זה? מאיפה אתם תיכנסו? אומר דוד שלתיאל, משער יפו. אומר לו משה, איך משער יפו? שער יפו זה היד הכי מבוצר בעולם, לא תצליחו. אומר לו דוד שלתיאל, סמוך עליי, אני יודע לתכנן. הוא מכין פקודת יום, דגל ענק שהוא מתכוון לתלות על מגדל דוד, כל מיני תוכניות, ואכן ביום ראשון בלילה כל חטיבת עציוני עולה ומסתערת על שער יפו ומתרסקת על שער יפו. מה זה מתרסקת? זה הרוגים, פצועים, זה רכבים שרופים שישכבו שם עד מלחמת ששת הימים, מתחת למגדל דוד, יש תמונות מאוד מאוד מפורסמות. ברוב השומעים את זה, מה המצב רוח שלהם אחרי שהם רואים שמנסים להציל אותם וזה לא עובד? גרוע ביותר. מה משה חושב? גרוע ביותר. התושבים כולם כבר יצאו מבתיהם, או רובם יצאו מבתיהם, התכנסו בשני מקלטים שמכילים את כל 1,800 התושבים שנשארו. תינוקות, ילדים, נשים, גברים, זקנים, 1,800 נפש. בבית רוטשילד, אתם מכירים, בכיכר בתי מחסה, הבניין עם הקשתות, אנחנו נגיע אליו יותר מאוחר. מקום שיכול לקחת 100-150 איש, נכנסים 300 איש. מתחם ארבעת בתי הכנסת הספרדיים, שיכולים להיכנס שם 500-600 איש, נכנסים עוד 1,000+ איש. 1,300, 1,500. מצב נוראי, מצב קטסטרופלי, עכשיו הם נכנסים לשם לשבועיים. וזה מזכיר לי כשאני לפעמים מרצה ביחידות צבאיות, ואני אומר שמשה יצא לשבוע וחזר אחרי שנה וחצי, שואלים אותי כל כמה זמן הוא יצא הביתה. שהם היו שבועיים בפנים, זה לא שכל 3 ימים הם הלכו להצטייד, הם היו שבועיים בפנים. שבועיים באותו מקום, איש איש על מחצלתו, אנחנו נידרש לזה הלאה. בואו נחזור לדוד שלתיאל. דוד שלתיאל מודיע למשה שוב אחרי הכישלון של יום ראשון, אל תיפלו רוחכם, שכן כבר ביום שלישי בלילה אנחנו מתקיפים מחדש והפעם נצליח. איך שואל אותו משה? מאיפה תיכנסו הפעם? והוא אומר, משער... איזה? למה אמרתם ציון? דוד שלתיאל אמר שער יפו. שוב, אומר לו משה, אבל לפני רגע התרסקתם שם. אומר לו, אני יודע למה יגידו לי בהיכל שלמה שער ציון, כי אני שולח את הפלמ"ח, את הסיירת המובחרת שלי, שיעשו פעולת הסחה, הם יגיעו לשער ציון, יעשו רעש ותבהלה, הערבים משער יפו ירוצו כולם משער ציון, ואנחנו ניכנס שמאל ימין בשער יפו. אומר לו משה, זה לא יעבור. אומר לו עוזי נרקיס, חבר'ה שעמד בראש העסק הזה שם, עוזי נרקיס, דדו, בנרי, חבר'ה הטובים, באמת סיירת הכי מובחרת שיש לצבא הצעיר שלנו, זה לא יעבור. אומר להם דוד שלתיאל, קינדרלך, אל תלמדו אותי לעשות מלחמה. והפלמ"ח, שהוא לא תמיד סייטן, עושה את מה שדוד שלתיאל אומר. ואכן באותו לילה של יום שלישי, אתם יכולים לראות את התאריך מצוין בתוך שער
ציון, יש שם לוח אבן גדול ומפואר, עולים חיילי, 28 חיילי פלמח הראל, באמת הלוחמים העזים ביותר בלי שמץ של ציניות, וכובשים את הר ציון, מה שנקרא בהליכה 2.5 יריות. הם מאוד עייפים, הם מותשים, כי מתישים אותם ממקום למקום, והם נכנסים לחצר הדורמיציון, ולפי התיאור שלהם נשענים על החומה שם ונרדמים. דדו, המפקד שלהם לימים הרמטכ"ל, הולך לשער ציון, ואנחנו רואים אותו היום כמו שאנחנו מכירים אותו פחות או יותר, השער סגור בדלתות ברזל, הוא שם מטען יחסית קטן, פוף, השער נפתח. אתם מבינים את המשמעות? השער נפתח, מחלקת פלמח הראל, מגיני הרובע, אין ערבי אחד באמצע, ארבעה צעדים ומתאחדים. מוריי ורבותיי, בשביל תושבי הרובע בכלל, ובשביל משה שלנו המפקד, משיח בן דוד הגיע. פשוט הגיע, משיח, לא פחות מזה. אני הייתי בקשר רבות עם הפורשים לפני שהם פרשו. הם אומרים לי, אנחנו תוך חצי שעה אצלך, תוך שעה אנחנו פורשים את העיר העתיקה. אמרתי, יופי, ברוכים הבאים. קחתי את הפרצה הזו, עד אמצע הכביש, לכיוון שער ציון, וראינו המון חיילים, ראינו את הכנס, צעקנו משם, ענו הפורשים, וכל אנשים זה היה משה. משיח כאן, הגאולה כאן. אין ספק, תחשבו אתם באמת אחרי שישה חודשים שמשה שם משהו באופן אישי והתושבים שכבר היו ממש ממש גמורים, אמנם השעה 2 בלילה אבל גם בשני המרטפים האלה שומעים, התושבים במרטפים הם לא יוצאים. משה לוקח את, רק את המפקדים, הלוחמים נשארים, נכנסים לרוב הנשארים באזור השער, איפה שהיום רחבת החנייה פחות או יותר, אז בית החרושת למצות, החקורה הספרדית. משה הולך עם המפקדים לעבור אישית את כל העמדות מסביב ולבשר ולהראות וכן הלאה, ובשעה 5 בבוקר חוזר אל האזור שבו נמצאת כל מחלקת הפלמח, כדי לשמוע את בשורת האיוב. אני יוצא מהרובה, רוצה ללכת לשער ציון לראות את הפורצים. אני פוגש את בני משק, בני משק היה מפקד המסייעת של הפלמח. בני משק תופס אותי בחוץ שלה ואומר לי, משה, תסיק שמיים ואנחנו יורדים מנוחה. מנוחה לאן, איפה, מה? אנחנו יורדים למערכת המשק. אני שומע שהפלמח הזה נהיה מרע. מצבינו יהיה יותר גרוע מאשר נכנסנו. מה זה יותר גרוע? נכנס פה פקטור חדש. גורם שלא היה קודם, גורם מכריע. שעות ספורות לאחר הפריצה עוזבים חיילי הפלמח את הרוב. שער ציון ניטש והלגיון הירדן מתמקם לעמקו. מוריי ורבותיי, לגיון ירדני זה כבר סיפור חדש. לגיון ירדני זה צבא מאומן, זה לא כמו הכוחות הבלתי סדירים שהיו עד עכשיו. אבדאללה הטל, המייג'ור המעולל שגומר את המלחמה הזאת כאלוף משנה, מגיע בראש כוחותיו ונכנס ומתמקם כמו שראיתם בסרט האותנטי ממש ממש מול שער ציון בבית הספר לבנות שברובע הארמני, שנייה מרחבת החנייה או מתחם ארבעת בתי הכנסת הספרדיים. לא יכול להיות מצב יותר גרוע מזה. הרובע שאנחנו הכרנו זה לא הרובע שנמצא עכשיו. אפשר לראות את זה יפה מאוד במפה שנראה אותה תכף על רקע המראות של העיר מאותה תקופה. אפשר לראות את הרובע שהיה בתוך המסגרת הכחולה בהיקף של 500 מטר על 500 מטר משער ציון למטה, אזור מערב לכיוון הרובע הארמני, הרובע הנוצרי, הרובע המוסלמי, עד החומה שפונה דרומה למטה מצד ימין. אנחנו מגיעים כעת למצב של 200 מטר על 200 מטר, תסתכלו על המסגרת האדומה, מה יש בה? את ארבעת בתי הכנסת הספרדים וכיכר בתי מחסה. זהו, זה מה שיש. הרובע חנוק, חנוק חנוק לגמרי. ואז אנחנו מגיעים לדילמה שמשה צריך להתמודד איתה, והיא קשורה היטב היטב באמת לגברת שרה וייס שנמצאת פה. בוא נאמר, קשה לספר את זה, אבל המצור שם כבר סגור ומסוגר, חללים נופלים לנו כל יום, לא עלינו. חדר המתים בבית החולים נשגב לדח 40 וכמה חללים, מה עושים איתם? ניגש משה לרב
הצדיק הרב אורנשטיין ואומר לו, הרב, אמנם לא כופרים בין חומות העיר העתיקה מפאת קדושתה של העיר, אבל חייבים למצוא פתרון לעניין הזה. והרב אורנשטיין מקדש חלקה מאחורי בית רוטשילד ואומר למשה, כאן נקבור את חללינו בעזרת השם קבורה זמנית. אפשר לראות את התמונות עם הכמרון המפורסם שנשאר עד היום, עם הבחורה מהמגינים שקוברת את אחותה, עם אנשי החברה קדישה, ומשה מוציא דף מהכיס ועם עיפרון רושם כל חלל וחלל. זה מוישה ינקל שאין לו רגל, זאת חנה ברכה עם הכדור במצח, זה ניסים גיני, חלל צהל הצעיר, בין 10 שנים בלבד, בין החללים שמים לוחות, דפנות של סוכה, דלתות, חלונות, ומשה רושם במשך יומיים, קוברים. ביום הראשון הרב אורנשטיין נותן הספד קורע לב על כ-20 איש שנקברים. ביום הקבורה השני נושאים הספד קורע לב על הרב אורנשטיין ורעייתו הצדקת, שבאותו בלילה קודם פגז ירדני הרג את שניהם, והם גם כן נקברים, הורי הצדיקים של הגברת שרה וייס. ימים אחרונים של הרובע. ב-26 דומיים, שעות הבוקר, צופן הרובע נחתדה של פריזים. מספר הפצועים והרוגים עולה בחורשה. ישיבת חורת יוסף מוכנת ידי הערבים, ומחורת מפוצצים הערבים את חורת רבי יהודה יחסים. הרובע הולך לנחרב. 1,600 האזרחים והלוחמים, מפרזים סביב לארבעת בתי הכנסת, ולא חייבת. אנשים, ילדים, שבאו לפות חבר, לכל האזור, הם היו כאן בארבע בתי הכנסת. ברגע, אני קשה לך. מה אם לא היו אישי? כל משפחה, מסרון אחד, ישב, רואה, נורא, שם נשלו, שם עשו את הצרדים, שם נשלו, שם נשלו, סליחה. כל עשו באותו מקום. אני כנראה פתקו את הלימונים וזכו לכיוון עינה בכל הנושאים וילדים פתקו את העונת חודש ואמרו, אנחנו מנהלים בידוי וילדים שואלים את ההורים מה התפילה הזו וההורים הפיירים אומרים להם זה אומרים בפני המוות חינות מסכינים באו אליי ושאלו אותי חיים, מה יהיה? אני אישי ידעתי שזה עצור. מצב באמת, תיאורים מאוד מאוד קשים. אנחנו ראינו פה תאריך 26 במאי, יום רביעי, יום חמישי, יום שישי. י' ז' י' ח' וי' ט' באייר, בדיוק בסדר שהיה בסוף השבוע שעבר. יום רביעי, י' ז' באייר, משה שלנו נהיה בן 24, לא הרבה יותר זקן. באותו יום בית הכנסת תפארת ישראל חרב. יום למחרת ל"ג בעומר י"ח באייר, משה שולח מברק 2 מילים, החורבה חורבה. תארו לעצמכם שבועיים תמימים שלרגע לא נפסק הרעש הנוראי של הפצצות ושל היריות ושל השריקות ושל המטענים. רק זה מורלית עם הקריאות בלילה ברמקולים של הערבים שמכירים את התושבים וקוראים להם אפילו בשמות ומתארים להם מה הם יעשו להם. אבל בבוקר ה-28 במאי י"ט באייר, משה שומע את הצליל המפחיד ביותר מכל. הוא שומע דממה דקה. וואלה, כנראה סאונד צליל מאוד מאוד מפחיד, כיוון שזה לא רגיל, והוא מיד שולח את השליחים שלו לראות מה קרה, ואומרים לו, שני יהודים בדרך למפקדה של עבדאללה טל, עם דגל לבן בידם, הרב מינצברג והרב חזן. משה אומר, מהמפקדה שלו בכיכר בתי מחסה, תחזירו אותם בכל מחיר, אם צריך לראות, תראו באוויר, העיקר שהם יחזרו. אז אמנם לוקח זמן, אבל מצליחים להחזיר אותם, הרב חזן אפילו נפצע, יש לו תחבושת הלך ימין, והם מגיעים לאט לאט למפקדה של משה, ומשה אומר להם, מה זה? לא נתנו אישור להיכנע, אין לנו אישור להיכנע. אומר לו הרב חזן, בחיית מוסה, מה זה משנה לנו כבר מי יהרוג אותנו, אתה או הם?
אולי נלך, אולי נציל משהו. אומר להם משה, תקשיבו, רבותיי המכובדים מאוד, אני מרשה לכם ללכת, אבל לא על מנת להיכנע, אני מרשה לכם ללכת לנהל מסע ומתן, אולי על הפוגה, חילוץ פצועים, חללים וכן הלאה, אולי נרוויח זמן. טוב, הם די סקפטיים, אבל הם מוכנים ללכת חזרה. והם חוזרים, והעסק הזה לוקח זמן. זה דבר שמתחיל בבוקר ומתחיל לגלוש לצהריים. בדרך לעבדל התל מצטרף אליהם המוכתר, מכירים את מרדכי ויינגרטן? דמות שנויה במחלוקת, אבל הוא אומר, תנו לי לבוא איתכם, יש לי דיבור עם הערבים, יש לי שם כמה חברים, אני אשיג לכם עסקה. והם מגיעים לעבדל התל. עבדל התל טורף להם מיד את כל הקלפים, הוא אומר, אני בא מהלגיון הירדני, בדיסציפלינה של הלגיון הבריטי, אני לא מדבר עם אזרחים, אני מדבר על רק מי ששווה לי ככה בדרגתו, מפקד, מפקד, יש לכם מפקד, רוסטק, מי שזה לא יהיה, תביאו אותו, ורק תמסרו לו שהוא בא לחתום על קנייה, ולא פחות מזה, כי פחות מקנייה אני לא מקבל, והם חוזרים. חוזרים למשה בכיכר בתי מחסה, ועולים אליו למפקדה, לאט לאט ברגליים, כבדות, השעה כבר שעת צהריים, אחר הצהריים מוקדמות, ומבשרים לו, משה אומר, אין בעיה, שום דבר, אני לא הולך, חזרה לקווים, חזרה לעמדות, ממשיכים, הכל נמשך. יוצאים המפקדים מהחדר ואומרים לו, משה, צא מהמפקדה, תראה את כיכר בתי מחסה. כיכר בתי מחסה נגלית לעיניו של משה מלאה בהמון אדם. כל אותם 1,800 תושבים שישבו שבועיים במקלטים יוצאים, אחרי כמה שעות הם שומעים שקט, יום שמשי, שמיים כחולים, ננשום אוויר, הגיוני, בטח הגיוני, טבעי, בטח טבעי, ומתכנסים כולם בכיכר להבין מה קורה. עכשיו הערבים מסביבם על הגגות רואים אותם, רובם של הערבים שם מכירים אותם, כמו שאמרנו, הם היו שכנים שלהם, מכירים אותם בשמות ויורדים אליהם. אהלן, אהלן, אולי סיגריה, אולי נעשה פה קפה או משהו כזה, והכל מתערבב. תושבים, יהודים, ערבים, לגיונרים, מגינים, הכל ביחד. יוצא משה ומבין, העסק בלתי הפיך, ומה שהוא אומר לי זה שברגליים מאוד כבדות ובלב שוטט דם, הוא עושה את דרכו למפקדה של עבדל התל בבית הספר לבנות ברובע הארמני, לחתום על כתב הכניעה של הרובע היהודי ללגיון הירדני. ואנחנו כולנו מכירים את התמונה המפורסמת, רוב התמונות פה הם של ג'ון פיליפס, של משה חותם, כאן משה מצד שמאל שלנו, צד ימין מוסא חוסייני, המושל האזרחי של ירושלים, ומשה חותם על הכניעה שיש בה כמה תנאים, ובהם התנאי שהלוחמים ילכו בשבי, אזרחים יוכלו לעבור לעיר המערבית, אגב כתוב שם שאם הם רוצים הם יכולים גם להישאר ברובע. ועוד דבר מבקש ממנו עבדל התל, אני רוצה מסדר כניעה, אני בא לדבר עם התושבים בכיכר בתי מחסה, תכנס לי את כולם. זה היה כבר בסביבות כניסת שבת, אנחנו מכירים את כיכר בתי מחסה היום, הנה בית רוטשילד לפניכם, ובתמונות של אז הרחבה נראית קצת אחרת. אפשר לראות כאן את התושבים מתכנסים ברקע את בית הכנסת תפארת ישראל עם הכיפה המפוצצת, אפשר לראות את החייל הירדני שומר על המתכנסים, ואפשר לראות את משה מגיע, הנה זה אז והיום, בית רוטשילד ממש מזווית דומה, משה מגיע עם עבדל התל כאן, משה מוקף למעלה בתמונה בצד שמאל באדום, ראשון משמאל עבדל התל, אחריו מוסא חוסייני, חייל של משה וחייל ירדני. עומד, תארו לעצמכם את הסיטואציה הבאה, עומד עבדל התל מול התושבים, מדבר איתם באנגלית שיחה, ואומר להם, כל הכבוד, נלחמתם, אנחנו מכבדים את זה מאוד, ועכשיו חתמנו על הסכם, אני מבקש כל הלוחמים יפרשו ויעמדו בצד, אלה הולכים לשבי. אחרי שאף אחד לא יצא בהתחלה, נעשה את זה קצר, נעמדים 20-30 חבר'ה, מסכנים, ילדים, נשים, זקנים, רואים את משה כאן בגבו לתמונה. עבדל התל רואה את זה, יוצא מדעתו, אומר, מה? אלה לוחמים שהפילו לי 200 חללים, הייתי יודע, כמו כלבים במקלות הייתי יוצא עליהם. אני עם שלב כזה לא יכול לחזור לאמן, הוא בטח חושב בליבו. הוא גוזר בקהל כ-380 איש, הוא אומר, אלה השבועים שלי, כל השאר יכולים לחזור לעיר המערבית. ואכן, ערב שבת בין השמשות, אפשר לקרוא תיאורים מרתקים בכל מיני ספרים, קראתי זה לאחרונה, הביא לי חבר טוב את הכתבים של הרב
המבורגר מחברי קדישה של העיר העתיקה, והוא מספר, אומרים לנו נצא, לא נצא, שבת, לא שבת, אני צריך לעשות קידוש, אני צריך להתפלל, אני כן אסע, אני לא אסע. יוצאים התושבים משער ציון ועוברים לעיר המערבית, והלוחמים יועברו לקישלה, ובבוקר השבת למחרת יועלו על אוטובוסים ויוסעו לעבר הירדן למקום השבי לתשעה חודשים. מספר לי משה שהוא יסע באוטובוס משער העריות לעבר הירדן, על הר הזיתים הוא יסתכל ימין המערבה, והוא יראה את הרובע כולו בוער בלהבות. וזה אחרי הביזה. קשה לכם קצת לראות, אבל הערבי, מה קרה? אוקיי, הערבי שמאחוריו הולכת האישה, האישה לראש, זה לא חביות סתם, זה אריזות מארזים של ספר תורה ספרדי. הערבים לוקחים מכל הבעל היד, למשל דפנות של סוכה. הנה רואים את הערבי כאן ברחוב, מה שנקרא היום גלד, אז שערי שמיים, הולך עם דופן של סוכה, והרובע עולה בלהבות. אפשר לראות את אזור בתי מחסה בתמונה הגדולה, חללים זרוקים שם, הכל שרוף, הכל הרוס, העיר נהרסת, הרובע נהרס. תשעה חודשים בשבי, משה אומר שהוא לא זוכר אפילו יום מזה. הוא יכול לשחזר לנו אחרי שנים, כל דקה במשך השישה חודשים שהוא היה ברובע. אבל כשהוא חוזר מהשבי, אתם יודעים, הם הגיעו בשיירה למרכז העיר וכל אחד התפזר לביתו. משה עולה לזלמן מרק, אתם זוכרים את מגד גדוד מוריה ששלח אותו לשבוע? אומר לו, המפקד, אני מבקש להישפט. אומר לו, זלמן מרק, על מה? אתה אולי נתבלבל לדעתך קצת בשבי. הוא אומר לו, תראה, שהייתי קצין צעיר, היה לי ג'יפ. אני איבדתי גלגל בג'יפ הזה, עשו לי משפט. אני איבדתי עיר. אומר לו, זלמן מרק, את המשפט קורע הלב. ואני אדבר על עוד שני משפטים קוראי לב מיד, ובזה נעמוד. אומר לו, מה שהיה ברובע אסור לדבר. לא מדברים, הוראה של בן גוריון. לא מדברים, משה ילד טוב ירושלים, שומע ולא ידבר. כמעט בכלל, נדירות ההזדמנויות שהוא ידבר. אחרי כעשר שנים, כמעט ב-57, אהרון לירון מוסר את הספר, את העותק הראשון שלו של ירושלים העתיקה במצור בקרב לדוד בן גוריון, ומצרף אליו מכתב, אומר המפקד, אנחנו זכאים לדעת מה היה שם ברובע היהודי, מדוע לא חילצתם אותנו, זה היה משחק מכור. בואו נראה אם אני אמצא לכם את העותק של מה ש... כן, של התשובה של דוד בן גוריון. קצת קשה לראות את זה, אבל דוד בן גוריון עונה לו בצורה מאוד מסודרת לאהרון לירון. ובאשר לדברים ששאלת אותי, הוא אומר, קהל ישנה, יש דברים שתמיד צריך לחשוב עליהם, אבל אסור לדבר עליהם אף פעם עד את קץ. כך כתוב במסמך של דוד בן גוריון מארכיון בן גוריון. הוא דוד בן גוריון עד יומו האחרון הוא יסכים לדבר. דוד שלתיאל בריאיון שהוא נותן שנתיים אחרי זה לשלמה נקדימון יגיד, החבר'ה האלה ברובע לא הבינו את התפקיד ההיסטורי שלהם. שם הייתה צריכה להיות מצדה שנייה. הנחמה שאני ביקשתי לסיים תגיע בעוד רגע. אנחנו במשפחתו של משה השתדלנו בכל השנים, בעיקר מאז הוא נפטר, להנציח את זכרו גם בתקסים, גם ברחבה שנקראת על שמו ליד החורבה. ואני מבקש לסיים בכמה תמונות של משה ובנחמה.
בהתחלה הייתה גיבור בעל כורחו, כותרת משנה במקום שאין אנשים השתדל להיות איש. על קברו של משה כתבנו והאיש משה ענב. אבל הבטחתי לסיים בנחמה. עכשיו אני לא טוב בנחמות, אז הבאתי את הנביא זכריה שאומר, כה אמר אדוני צבאות, עוד ישבו זקנים וזקנות ברחובות ירושלים ואיש משענתו בידו מרוב ימים. ורחובות העיר ימלאו ילדים וילדות משחקים ברחובותיה. וכשאני מסיים את הסיור שאני מדריך באותו נוסח בכיכר בתי מחסה, אני מגיע לפסוק שחרות כמעט כלשונו על הסלע. מה השוני? לא כתוב שם רחובות העיר ימלאו ילדים, כתוב שם, תשימו לב, רחובות העיר מלאו ילדים. ונתברך כולנו בברכת בניין ירושלים. תודה רבה לכם על ההקשבה. תודה רבה.